הורה אחר זכה בפרס שחקן השנה בקולנוע פעמיים. זכה בתואר שחקן הקולנוע של העשור. אתם מכירים אותו גם מסדרת הטלוויזיה שבתות וחגים ומהתיאטרון, אלון אבוטבול. אלון, אלון, יש לך חתיכת רזומה. אבל לפעמים יש בחיים דרמות יותר גדולות מאשר בקולנוע, וגם לך יש סיפור כזה שלא רבים מכירים אותו. כן, כן. האמת היא שכשאני מספר אותו, לוקח לאנשים כמה שניות להבין שאני לא מספר להם סיפור מסרט, אבל לא כך בטוח שנוח לדבר על זה. אתה יודע, אם לא תדבר על זה, זה ימשיך להציק לך ולשבת לך על הראש, ויש לך פה הזדמנות ככה, אתה יודע, להוריד את זה מהלב ולזרום, אז יאללה, זרום. תראה, זה לא פשוט, זה לא משהו ש... זה עול, זה כבד. אי אפשר לברוח מזה כל כך בקלות, יש כל מיני מחשבות. מה קורה איתו, מה הוא עושה, איפה הוא. וצריך לחיות עם זה, ואני חי. כשאתה אומר מה קורה איתו, אתה בעצם מתכוון לדוד שלך. כן, כן, דוד שלי. שמה שמו? אשר, אשר פזנוב. הדוד האהוב שלי. היינו מאוד קרובים, הוא הביא לי מיקרוסקופ כשהייתי ילד. זהו, ואז קרה מה שקרה, והוא עזב את הארץ, ובהתחלה עוד היה קצת מכתבים, וכך, אבל אז הקשר ניתק. ומתי כל זה קרה? מזמן, לפני הרבה שנים, לפני כמה, 27 שנים, הייתי ילד, ממש ילד. זהו, אני חושב שהוא, אני לא יודע, אז הוא עלה על אונייה והוא... סיפור, בפעם האחרונה שאני שמעתי, הוא פתח מועדון לילה בפרנקפורט. ומאז 27 שנים לא דיברתם, נתק מוחלט, לא שמעת עליו. לא, לא, כלום, ממש כלום. למה? יש לך איזה רעיון? תשמע, אנחנו רצינו להראות לך איזה תמונות. ובוא תראה אותם יחד איתנו. אה, אני מכיר את התמונה הזאת. זה מקסים, מאיפה הבאתם את זה? תחקיר. מדהים. וואי, הנה. אני רועד. אולי תשתה קצת מים, אלון. כן, תודה. כי אנחנו הכנו לך עוד דבר קטן, עוד איזה קטע דווקא בווידאו. ואני רוצה שתציץ על המסך, בבקשה. שלום, אלון, מה שלומך? זה אני, דוד אשר. אני יודע שעבר הרבה מאוד זמן, ואני מקווה שאתה כבר בכלל לא כועס. תאמין לי, אין יום שאני לא חושב עליך כאן. שמעתי שאתה מאוד מצליח בארץ, בטלוויזיה. אנחנו מאוד שמחים עם זה כאן. אני מקווה שבעזרת השם בקרוב נתראה. שלום אלון, להתראות. וואו, וואו. איפה הבאת את זה עכשיו? וואו. אנחנו הכנו לך עוד הפתעה קטנה. כן. אני רוצה להזמין לכאן. לא נכון. את אשר. לא נכון, וואו. אשר, בוא כנס. בוא זה אשר. אני בטוח שיש לכם המון על מה לדבר, חבר'ה, אז בואו, שבו רגע על הספה. כן, כן, שבו, שבו, זה בסדר, שבו. שב, שב, אלון, זה בסדר, יש לנו... יש לנו עדשה רחבה. תן לי לשבת פה. אני רוצה לשבת ליד הישמע הטלוויזיה. תן לי לשבת פה, זה בסדר, אני אורח שלו. זה תוכנית אלה. אתה כבר מפורסם. טוב, לא חשוב, בבקשה. אנחנו רואים את שניכם, וזה בסדר. אני פשוט שואל את עצמי, אלון, כן. איך זה להיות שוב עם המשפחה? מדהים. זה ממש... זה ממש מדהים. אתה כל כך דומה לאבא, זה פשוט לא יאומן. אולי איזה חיבוק של משפחה, משהו אמיתי, חיבוק של שניים שלא התראו המון שנים? זה... אוקיי, בואו. אשר, איך אתה מרגיש? מה שהיה, היה. לא משנה מי צודק, לא משנה איפה הכסף. אני סלחתי למשפחה על הכל. אתה סלחת לנו? חוצפה. בכל זאת, הבית של סלומון נשאר אצלכם. אז מה עם הבית של סלומון נשאר אצלנו? חבר'ה, כל מה שעשית לאבא, הוא חטף התקף לב בגללך, אתה יודע את זה, אתה לא מתבייש. די, די, חברים, בכלל... אתה סלחת לנו? זה בכלל לא המקום, אנחנו באזורים אחרים, אנחנו מנסים לעבור הלאה, לשכוח את הכעסים, לשים אותם בצד ולהתקדם ולפתוח דף חדש. אי אפשר לפתוח דף חדש, כי צריך לדייק את הדברים, אתה יודע, הדברים לא עוברים ככה סתם. האיש הזה העביר את המשפחה שלי שבעה מדורי גיהנום. שבעה מדורי גיהנום, אמא שלי, עזוב, אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אי אפשר לעבור הלאה, כאילו פשוט הכל כלום. סליחה. סליחה, יאיר, אתם הבטחתם לי מלון. כן, חשבנו שנסדר לך מלון, אבל בסופו של דבר זה לא כך הסתייע, וחשבתי להציע שאולי תישן אצל אלון יומיים שלושה עד שתחזור לחוץ. סליחה? סליחה? מה אתה חושב, שתפסת פרייר?
בפח זבל לא הייתי נותן לגור, אתה מחליט בשבילי גם, מה אתה מתערב אתה? מה, סליחה יאיר, אתה רוצה שהוא ישן, שילך לגור אצלך, לא אצלי. חבר'ה, שנייה אחת, אני באמת רוצה להגיד לצופים, אחרי החוסמות, העובדים הזרים, אנחנו כבר חוזרים, מערכת החינוך, מלא דברים יש לנו, כבר חוזרים. שלא תעיז לדבר עליו, אני אדבר עליו. מה ביקשתי בסך הכל? מה ביקשתי? לעשות דיפ, פגישה של האחים? איזה דיפ אחת? כל הכבוד, עשו לי את הכבוד. כל הכבוד. מה ביקשתי לכם? סליחה?